הזמן מחפש צלפים, כל הזמן, צלפים, אני מחפש צלפים כל הזמן. תחילת האינתיפאדה השנייה, ממש שכם זה היה מפעל לחגורות נפץ. היו כמה פעמים שהגענו למעצרים של אנשים שהחגורת נפץ כבר בבית שלהם, שהיום בלילה, מחר, הבן אדם הולך להתפוצץ. שמונה בבוקר בדרמקוט, דרמסלה. באוויר כבר עומד ריח הקטורת המתערבב בריח גללי הפרות. שקט של בוקר וצ'אי. אבל יש שערות שגם הנוף הפסטורלי ביותר אינו יכול להרגיע. הייתי חולם שאני מסתער, יורה ונמס לי הקנה של הנשק. חלמתי שאני בחדר חשוך לגמרי, יש עוד מישהו, אני לא רואה אותו, שומע אותו, לא כלום, רק יודע שיש עוד מישהו והוא רוצה להרוג אותי בתוך החדר הזה. סם גודריץ', בן 34, השתחרר לפני 14 שנים משירות קרבי בצנחנים. באותה תקופה, האינתיפאדה השנייה הייתה בעיצומה. לא היינו יוצאים עם איזשהו מבצע מסוים, מסודר, מסתובבים, קופצים לפה, קופצים לשם, כל הזמן חוסר ודאות מטורפת. שזה היה לזה חשיבות מבצעית מאוד גבוהה, אבל אני פחדתי לחיים שלי. 14 שנים נדרשו לסם כדי להתמודד עם הפוסט-טראומה. 14 שנים לא הצליח ליצור דבר משמעותי. היום הוא פה, כדי להקים מרכז להעלאת המודעות לחוויות לחימה. בית לילדים האבודים, שאולי היה חסר לו, אז, כשטייל בהודו, אחרי הצבא. כשצוות חוזר מפעילות, מדברים על זה כזה, אולם לא יורדים לעומק, אבל יש דיבור כזה קצת. ובתור קשר מח"ט, אז כשהיינו חוזרים מפעילות, אתה יודע, מח"ט הולך להיות מח"ט. הוא לא יישב איתי שתי קפה ויריץ דחקות, כאילו, אז כזה, הכל שמרתי בתוך עצמי, ועוד חוויה, ועוד חוויה, ועוד חוויה. יש לאן לעשות את הצעד, אני צריך עכשיו רק את הפוש הזה של יאללה, זה בסדר, זה לא רק זה, זה אחלה. 12 בצהריים. סם יוצא לחפש משוחררים בכפר. הוא מקווה שמבין כל המטיילים הוא ימצא מישהו שירצה לספר, שיסכים להיפתח. אז אני עושה היום ב-5 מפגש בוואנס. הקמתי השנה את עמותת סולטוק, זה סימניה כזאת לספר שיהיה לכם. בגדול באתי להודו לקדם מודעות לנושא של עיבוד חוויות לחימה. ספציפית להודו בגלל חיילים הרבה חבר'ה מגיעים לפה משוחררים. לקח לי 10 שנים בערך לאבד את מה שחוויתי בצבא. ובא לי לצמצם את הזמן הזה לאנשים. נצא לך לבוא עם מישהו שנראה לך ישמח לשמוע, למעלה ב5. ואחלה. תודה רבה לכם. תודה. טוב, אז שלום, אני סם. באתי לספר לכם על הפעילות של עמותת סולטוק, שזאת... 5 אחר הצהריים. למפגש הראשון מגיעים 4 אנשים בלבד. סם יודע שקשה להם להבין עכשיו את מה שהוא הבין באיחור. חבר. הוא לא מוותר ונערך למפגש נוסף. ההבנה היותר גדולה של זה הגיעה בגיל 27-8, כזה פתאום, וואלה, הוא כבר באותו תחום כבר כמה שנים, ויש לו ילד, והרוב נשואים, וכמה פעמים במהלך הטיפול באתי לפסיכולוגית שלי ואמרתי, בטוחה שיש לי פוסט-טראומה, כאילו, כזה עם חיוך, אל תעליב אותי, כאילו. במפגש השני, החדר מתמלא באנשים רבים ושאלות. משום מה שאנחנו לובשים מדים ועוברים חוויות שהן גם אינטנסיביות במסגרת הצבא, יש קצת פחות במה בחברה לדבר על הדברים. יש אירוע ספציפי שאתה זוכר אותו בתור אירוע טראומטי?
הסתובבנו בשכם עם הג'יפ וחטפנו קצת בקבוקי תבערה, אז עצרנו את הג'יפ. המפקד שלי ישר ככה הגיב באש, אמר לי יאללה קדימה לראות. הוצאתי את יש כאלה חרירי ירי בג'יפ, אז הוצאתי את הנשק והיה לי כוונת כזאת, טריג'יקון זה נקרא, היא מגדילה הכל ב3-4. זהו, ואני רואה מישהו ממש בגודל של אחי הקטן, שהיה בערך בן 14 אז. הטישרט שלו והשיניים העקומות שלו קצת כזה, ממש... וזהו, ושם לא הייתי על אוטומט, שם הייתי ממש בשנייה הזאת בדילמה, כאילו אני לא יכול לראות, כאילו לא... ומצד שני מופעל לחץ גדול, קדימה, וגם זורקים עלינו בקבוקי תבערה תוך כדי. וזהו, ופשוט אני זוכר ממש בתוך לחץ כזה, פשוט בסוף כזה, יריתי 3 כדורים, לא הסתכלתי בכלל בכוונת כזה, נראה לי בכלל הסתכלתי על המפקד שלי שצעק עליי, יאללה תירה בכלל, יריתי את 3 כדורים, והוא גם ירה עוד כמה כדורים, זהו, בכל אופן הילד הזה לא חי, כאילו, אחר כך, אחרי הסיטואציה הזאתי. אתה מצטער על מה שעשית, כאילו? זה היה תגובה לא נכונה מבחינתך או מבחינת ההרגשה? אני מצטער על התוצאה. זה היה ירי מוצדק? צודק, לא צודק, זה תלוי בך, במה שאתה מאמין, ומבחינה מבצעית זה היה צודק, אין ספק. היה לנו מקרה דומה מאוד בבלטה גם, הייתי כבר עם הטריג' עם הטריג' על הבן אדם, שזה גם, תחשוב, עזוב, הסיטואציה שלך, עזוב. מה זה יכול לשנות לי בחיים, כאילו, אם הייתי לוחץ, כן. ואיך זה נגמר? הדברים האלה זה הרבה פעמים לא בא רק מאירוע ספציפי, כאילו, בגלל זה גם הרבה זמן לקח לי גם להבין, כי לא הצלחתי ממש לשים את האצבע, זה שירו עלינו שם, זה מזה פה, זה מזה שם, זה... לבלות שבועיים בעזה, שאתה מפחד על החיים שלך, גם אם לא ירו עליך אפילו פעם אחת, זה משאיר שם משהו. כי אני זוכר גם אירוע שלנו בשכם שהרגנו בן אדם, ויום אחרי זה כאילו קמנו בוקר אחרי והיה תחקיר לפני שאנחנו נשארנו פעם איתי אליפות וקיימנו לפעילות אחרת, אין על זה... כאילו, גם היום נראה לי הצבא לא מוכן לזה מבחינה, אין פסיכולוג, דברים כאלה. וואלה. אתה איפה שירת? בדובדבן. דובדבן, וואלה. ואני יכול לומר באופן חד משמעי שכל מי שאיתי בפלוגה היה בלבנון הראשונה, בצורה כזו או אחרת סובל מתופעות שלא טופלו. הייתי מ"מ בתחילת לבנון הראשונה, בתוך שבועיים הייתי סמ"פ כי הסמ"פ שלי נהרג. אני יכול להגיד לכם, אם הוא עומד 35 שנה עכשיו במלחמת לבנון, זה הולך ומתגבר עם הזמן. לא שמת לזה לב שהשתחררת או השתחררת, ועברו עוד כמה שנים, וזה פשוט תופס אותך באיזושהי פינה. פתחת ואמרת שזה לא פוליטי, וזה יכול באמת לעשות מאוד לא טוב למתגייסים. זה העניין נראה לי שזה... מה הכוונה? שזה לא צריך לבוא... שלמתגייסים זה יכול להוריד מוטיבציה. אבל דווקא אני בא מהמקום הזה שלא אנטי כלום, רק בעד, להוסיף עוד תחנה, עיבוד. לא... המציאות בישראל תהיה ככה עוד הרבה מאוד זמן, כנראה, ואנשים הולכים לחוות את הדברים האלה, ובואו נדאג שלפחות למשתחררים הבאים נצליח לעשות את השינוי הזה. כל שאלה בנושא, שיהיה לכם כל החיים, תרימו טלפון, ואני ממש אשמח להגיד לכם מה שאני יודע. זהו, וממש תודה שבאתם. ממש תודה.